שרואים את זה, זה די בנוי על השקפים. בקיץ שעבר, מי שזוכר, היה את המגפה של הפוליו, והתחיל ממבצע של... תודה ליאור. התחיל מבצע של חיסונים של פוליו שהיו בטיפות חלב, והיה צריך להביא ילדים לטיפות חלב. וראיתי בטוויטר שלי איזשהו בוקר את הטוויט הזה של משרד הבריאות שמוציא אפליקציה ברבה קצת. חייב להגיד שאותי זה לא ממש הרתיח, זאת אומרת, אני לא חשבתי זה דבר, וגם עכשיו זה לא דבר כזה מופרך, הסכום הזה לאפליקציה כזאת, זה בסך הכל לא איזה משהו מטורף, לא לגמרי מופרך. הממשק לעומת זאת, זה, על זה היה לי קצת השגות. אפליקציה, זאת אומרת שזה עובד רק באנדרואיד, הגרסה של האייפון מחכה לאיזשהו, לאישור של אפל, ואתה נכנס ואתה מכניס את האישור, לא משהו. יצא שבאותו יום פגשתי את מושון זר אביב, שהוא מעצב שמתעסק במפות לארוחת צהריים. נפגשנו ארוחת צהריים ודיברנו על כל מיני דברים, ובעיקרם עניינים שקשורים למפות. מושן מתעסק המון למפות, הוא עושה בזה עבודה מרשימה מאוד. אוקיי, הוא עושה בזה עבודה, אני פשוט לא רגיל לזה, אני מרגיש כמו צביקה פיק ככה. דיברנו על מפות בגדול ועל פרויקט שאנחנו עושים ביחד, שפרויקט עם הרבה מפות, וככה תוך כדי שיחה התגבש לי מין רעיון לאיך הייתי מממש את אותו פתרון בצורה קצת אחרת ממה שהאפליקציה של משרד הבריאות. וכשחזרנו, שלחתי את ההודעה הזאת לקבוצת הדיון של הסדנה לידע ציבורי. על הסדנה אופרי הולך לדבר עוד מעט ולדבר הרבה. אני אגיד בגדול, זה מין ארגון התנדבותי שמתעסק בשחרור של ידע ציבורי. שמתי את ההודעה הזאת, אבל חשוב לראות את ההודעות האלה, שפה בעצם מי הודעה שבגדר רעיון, פה אתה עובר לתכלס, בואו נעשה את זה, אני עושה את זה, אני לוקח עליי חלק. בואו תעזרו לי בחלק השני, וההודעה השנייה אני גם מראה דברים שעשיתי. זו נקודה די חשובה, כל מי שעסק באופן סורס ובנה פרויקטים כאלה יודע שאתה יכול לזרוק רעיונות כמה שאתה רוצה, אבל תקבל חזרה המון רעיונות, אבל אם אתה רוצה קוד, תתחיל לתת קוד, ותיתן הרבה קוד. ובאמת, פתאום מגיע לי הטוויט הזה, שרון מורבי זה בן אדם, אין בן אדם כזה שרון מורבי, תחפשו בגוגל, בעברית ובאנגלית, אין כזה דבר שרון מורבי, אין כזה אדם. זה חשבון טוויטר שזה היה הטוויטר הראשון שהיה בו, אין לי מושג מאיפה הוא הביא את הנתונים וכל הדברים, אבל פתאום שלח מנגיסט עם כל הנתונים של הקופות חולים בארץ. זה הגיסט הזה. ואז אודי שיושב כאן נכנס גם כן, שלח הודעה שהוא כבר, אודי הוא פעיל בסדנה, הוא מפעיל מין פרויקט שנקרא הקיטה, שבעצם חונך אנשים בקוד פתוח. נמצא כאן, ראוי למחיאות כפיים. לא התכוונתי ברצינות, יש לי רק 5 דקות. קיצור, הוא וארז, שזה חניך שלו, התחילו לעבוד הקטע של הסקרייפינג, של להוציא את המידע, ונכנס אלון ניסר, הוא סוג של כוח טבע בסדנה, הוא תורם קוד בכמויות, אני לא יודע איך בן אדם עם 2 ילדים עושה את זה, לי יש עכשיו ילד משלושה חודשים, בקושי מגיע לעשות משהו. מה זה? ובאמת יחד עם כל העבודה של כולנו לקחנו את הקוד הזה והתחלנו לעשות לו גאו-אנקודינג מה שנקרא, ולשים אותו פורמט של גאו-ג'ייסון, שמי שלא מכיר זה מין ג'ייסון למידע גיאוגרפי. יש כאן את הגיאומטריה של נקודה ויש לה את הקואורדינטות ויש פרופרטיז, שפה אני יכול לעשות מה שאני רוצה, כאילו מין דיקשנרי של כל מה שאתה רוצה לשים. והתחלתי פה לבנות את הקטע שלי, את מה שהתחייבתי לפני כמה שקפים שאני הולך לעשות, שזה בעצם הממשק. הרעיון שהיה שהממשק יהיה כולו בוובי, זה לא אפליקציה, אלא פשוט אתר שאתה פותח, והדומיין שלו קצר, אז זה לא כזה סיפור לפתוח אותו. הוא כולו יושב על GitHub Pages, אין לו סרבר בכלל, הדאטאבייס זה הקובץ GeoJSON הזה, אין צד של סרבר, אפשר לשים את זה על GitHub Pages, זה לא עולה כסף, זה סקיילבול, כאילו, כמה שאתה יכול לרצות. והוא מתבסס על OpenStreetMap, שכאן אתם רואים Mapbox שיושב על המידע של OpenStreetMap. חשוב לי לומר, בנושא של Open Source, למרות שאנחנו באכסניה מכובדת ונדיבה מאוד, אם אתם עובדים Google Maps API, יש איזושהי כוכבית על הפרויקט אופן סורס הזה. מפני שבסופו של דבר, לא רק שהמידע שייך לגוגל, גם ה-API שייך לגוגל. וברצותם הם יום אחד יסגרו אותו, ישנו אותו, יעשו כל מיני דברים, והיו דברים מעולם, כמו שכולנו יודעים. אני מאוד ממליץ להכיר את אופן סטריט מאפ, הם עושים עבודה מאוד יפה. ליפלט.js מניע את כל זה, וזה בעצם, כאן אנחנו לוקחים את הקובץ JSON הזה, שמים אותו על מפה.
קצת קשה כמובן למצוא איפה שאתה נמצא בתוך המפה הזאת, היא טיפה צפופה אפשר להגיד. ואז אנחנו לוקחים את HTML5 Location, שגם כן ליפלט עוטף אותו יפה. ובעצם יש אפליקציה שאתה פותח אותה, היא מבקשת לדעת איפה אתה נמצא, אתה מרשה לה, לדעת איפה אתה נמצא, ואתה רואה טיפות חלב באזור שבו אתה, נמצא באותו רגע. תלחץ על אחת, תקבל את כל הנתונים של הכתובת, השעות פתיחה וטלפון, ואפילו תלחץ עליו, הוא יתקשר לך אפילו בטלפון, שממש ילך קל. זה מה שהיה בהתחלה, כן? וזה מה שאנחנו עשינו. והתוכנית שהייתה בשביל לגמור את החמש דקות האלה, פשוט לעבור ככה. בין זה לזה. 120,000 שקל, 3 ימי עבודה של כמה מתנדבים. אבל יש לי עוד קצת זמן, אז יש לי רק דבר אחד להגיד. קודם כל, לתת את הקרדיט לכל האנשים. ניר זה אני, אלון זה אלון ניסר, אודי יושב כאן, ארז עבד עם אודי, אילן עשה את העיצוב של האייקונים האלה, שרון זה שרון מורבי, שאין אליו לינק, כי אף אחד לא יודע שיש כזה בן אדם. גזרה זה החברה שאני עובד בה, מה שלומך? והסדנה זה הסדנה ליד הציבורי. ודבר אחד אחרון, טיפה לי קיבל המון תקשורת. באופן די מוזר. אני מוביל בסדנה פרויקט אחר של תא הפתוחה, שכמעט לא, הרבה יותר מורכב, הרבה יותר מידע, וכמעט לא מגיע לעיתונים, וזה פתאום מגיע לכל מיני תוכניות בטלוויזיה, ולאתרים, ולעיתונים, וכל מיני דברים. כשבעיקר העניין היה כאילו הממשלה מבזבזת כסף, ובאו מתנדבים, ועשו את זה בחינם, זה ממש לא הכוונה, זה בכלל לא מה שאנחנו באנו לעשות, זה בכלל לא המטרה של הפרויקט. המטרה היא, והבין את זה כתב אחד בשם שאול אמסטרדמסקי מכלכליסט, שהיחיד שגם כן דיבר איתנו. המטרה היא, הרעיון שבאנו להגיד, הוא שאם המידע הזה של התחנות היה משוחרר לציבור בפורמט פשוט, מספיק פה פורמט של איזשהו CSV, אני לא מצפה פה לאיזה JSON API ממשרד הבריאות. אז הרבה אנשים כבר היו בונים את האפליקציות האלה אם באמת היה צורך אמיתי לזה בשוק. תכלס, היום יש לי ילד משלושה חודשים, שעוד לא היה קיים בזמן שעשיתי את זה, אני יודע בדיוק איפה טיפת חלב, אני לא צריך שום אפליקציה לדבר הזה, ומי שיש פה ילדים גם כן יודע את זה. אבל הרעיון של מידע ציבורי, של מידע הזה ששייך בעצם לכולנו, שצריך לשחרר אותו בפורמט, שכולנו יכולים לקרוא אותו, עדיין אמיתי, עדיין רלוונטי.